האורחים שלנו הפעם הם סיוון סילבר וגיל גרבורג, שהם דואו פסנתרנים. שלום לשניים. שלום. הפסנתרן הוא בדרך כלל חיה בודדה, זאב בודד. והנה הפעם, צמד, זוג, סיוון. מה זה בעצם דואו פסנתרנים? דואו פסנתר זה שני אנשים שבאים ומנגנים על כלי אחד ביחד. זה אומר התאמות מאוד חזקה ואינטימיות מאוד גדולה. הדרמה של כזאת נאמנות ובלעדיות אחד לשני, שהכל נעשה ביחד. בלעדיות, נאמנות, מילים יפות מאוד. נראה עכשיו את סיוון, מה היא עשתה בימים של לפני. וזה עוד לא הכל. גיל, לידיעתך, הנה סיוון שלך שמוסיפה להתפרפר, והפעם נחש אפילו עם מי. ובכלל, רציתי להגיד לך, גיל, שאני מכיר אותה מלפניך. אבל יש הרבה יותר שעות איתה. האמת, אתה מקנה? לא, מאז שאנחנו ביחד, אנחנו כל הזמן ביחד, ולא מנגנים אף אחד אחר. אני רקדתי איתה כזה מין טנגו חושני, ועכשיו הזמן שלך להזמין אותה לבלס איתה איזה ולס נחמד. אז, בבקשה. Thank you.
תודה רבה לשניים. גיל, ומה תנגנו לנו עכשיו? עכשיו ננגן את הסקרצו מחלום אל קיץ של מנדלסון. זו לא יצירה תזמורתית? אתה, רגע, רגע, המקור זה לארבע ידיים, כמובן. בעצם רוב היצירות, או לא רוב, הרבה יצירות, נכתבו לפסנתר בארבע ידיים לפני שנכתבה הגרסה התזמורתית. אוקיי, אז נשמע איפה את הגרסה המקורית לארבע ידיים. Thank you.
האחדות שלכם כל כך מרשימה, כנראה שיש הבדל גדול בין צמד מזדמן לצמד קבוע. באופן טבעי, כשצוברים שעות, ימים ושנים ביחד, זה מביא לתוצאות. כמה שנים שאתם מנגנים ביחד? למעלה משש שנים. גיל, ואתם, חוץ מזה, גם מה שנוהגים לומר ביחד? כמובן. 24 שעות ביממה? 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע. כל מה שפסנתרן יחיד עם המוזיקה, אנחנו אחד עם השני ועם המוזיקה ביחד. נסיעות לחול? פעמיים בשבוע. איך זה מסתדר בבית? כמה פסנתרים אתם צריכים? עכשיו נקנה את הפסנתר השביעי. כל אחד עם פסנתר בחדר רחוק, שלא תפריעו אחד לשני, וגם פסנתרים באמצע שתנגנו אחד עם השני. נכון מאוד. סליחה שאני כל כך חטטני, אבל יש לי אליכם שאלה מסקרנת. יש לכם גם תאריך ל... סיוון, מי ינגן זאת אצלכם? ייתכן שאפילו אנחנו בעצמנו. כידוע, מנדלסון כתב גרסה מקורית לארבע ידיים. גיל, האם אתם מיני תזמורת? ברור, 20 אצבעות יכולות לעשות כל מה שתזמורת יכולה לעשות. ואפשר להסתכל על כך כמו על תצלום שחור לבן לעומת תצלום וצבע. זאת אומרת, התזמורת, הצבע ואתם שחור לבן? נכון מאוד, תצלום שחור לבן הוא הרבה יותר אומנותי, הרבה יותר אישי. אנחנו יכולים בתור שניים לקחת הרבה יותר זמן, אנחנו יכולים לעשות מה שמאה איש לא יכולים לעשות. והפסנתר הוא מין כלי שיכול לעשות כל דבר, כל צבע, כל כלי, אנחנו יכולים לחכות בפסנתר. כדי ליהנות משני העולמות, העולם הפסנתרי והעולם התזמורתי, נבקש אתכם עכשיו לנגן את הגלופ הממזרי הזה של סטרווינסקי, קודם כל בגרסת ארבעה ידיים. מוכנים? איקון? תודה רבה על התצלום האומנותי בשחור לבן. הייתי אומר, הפעם אולי איזה סרט ישן של צ'רלי צ'פלין בשחור לבן, ועכשיו נעבור לגרסה הצבעונית של התזמורת, אותו הגלופ עצמו.
ואנחנו נשארים עם סטרווינסקי, עוד מחול של סטרווינסקי עם שני הרוקדים, סיוון וגיל, והפעם מתוך פטרושקה, מחול רוסי, דנס רוס. בבקשה. אתם מנגנים רק בארבע ידיים? אנחנו מנגנים גם לבד בסולו וגם בשני פסנתרים בארבע ידיים. מה ההבדל בין שני פסנתרים ופסנתר אחד בארבע ידיים? שני פסנתרים זה כמו משחק פינג פונג. זה everything you can do, I can do better. אנחנו רצים, המוזיקה כתובה ככה שאתה רץ אחד מול השני, אחד נגד השני, גם כמובן אחד עם השני. ארבע ידיים זה כמו בן אדם אחד עם ארבע אצבעות. זה כתיבה אחרת, זה מוזיקה אחרת. ומה עם הפדל? בארבע ידיים גיל לוקח את הפדל, הוא עושה את העבודה הקשה והמנוחלכת. אני מתעסקת עם היופי, כשזה נשמע יפה, תמיד אומרים כמה יפה היא מנגנת, וכשזה נשמע מלוכלך, אז אני אוכל להשים אותו. והוא לא בועט קצת? לא כובש עמדות עם הרגל ש... אני צריכה להזיז את הרגליים. והוא צריך לנגן על שני הפדלים ביחד ולשבת באלכסון, זה קצת קשה. בכלל נדמה לי שבארבע ידיים אז יש הרבה דחיפות, הרבה מרפקים. שריטות. שריטות בעיקר. ותחילת העבודה הזה, חוטפים. שני פסנתרים לעומת זה, כיף, שטח, כל אחד עם הממלכה שלו. זה יותר דומה לסולו, אבל מצד שני אין את אותה התאמות אינטימית. אז ארבע ידיים זה הרע במיעוטו? לא, בכלל לא. ארבע ידיים זה טוב מאוד. אני מתאר לעצמי גם שלא בכל אולם קונצרטים יש שני פסנתרים. אתם באים ואין, אז מה עושים? אז מנגנים ארבע ידיים. ואם כבר כל כך צפוף, ואם כבר כל כך סורטים ובועטים, אז למה שלא ננגן משהו בשש ידיים לסיום? משהו משפחתי. למוזיקה בארבע ידיים יש גם אספקט משפחתי. זו הייתה מוזיקה ביתית. והפעם רחמנינוב כתב את זה עבור שלוש אחיות, נדמה לי לודמילה וורה ועוד אחת,
ושלושתם היו בנות 14, 16, 19 צעירות, ומוזיקה משפחתית מן ההווי הרוסי באיזו אחוזה, איזה ולס נוסטלגי מאת רחמנינוב. הרבה תודה לסיוון ולגיל. הפסנתר הוא אגב הכלי היחידי שמאפשר על כלי אחד נגינה של יותר מנגן אחד. ולסיום, לא נותר לנו אלא להשמיע את אות הפתיחה שלנו, שהוא כזכור מבוצע, אומנם על פסנתר אחד, אבל אפילו ללא נגן אחד.